דבר ראשון היה אמון טוב, ממש אמרתי להגיע לפה, היה לי כיף, נתחיל בזה. הגעתי לפה אחרי שדיברתי עם יובל, ככה גם חשבתי עם עצמי, רציתי להעביר לכם שני מסרים עיקריים, שאני מקווה שעברו, אם לא נחדד אותם עכשיו פה. אני יכול לתת לי דוגמה למשימה שקיבלתם השבוע? ללמוד למבחן? מבחן במתמטיקה, אחת המשימות הגדולות שקיבלתם בשנים האחרונות, אני כבר אומר לכם. משהו שילווה אתכם עוד הרבה קדימה, אני פוגש את זה עכשיו. איך אתם ניגשים למשימה הזאת? איך המשמעת העצמית שלכם? טוב, מה שאני רוצה להעביר זה שהכל מתחיל באיך שאתם ניגשים למשימה. מה זה אומר? הרגע שאתם מגיעים לאימון, אתם באים, יש לכם שתי אופציות. או לבוא, כי כבר נרשמתם, אתם כבר פה, יקרה החבר בא, אז אתם באים לאימון ואתם ליד מה שנקרא. או שאתם בתוך זה, אתם מובילים בנתיב המרכזי. יש לכם את הבחירה הזאת כל יום לעשות את זה. או שאתם ליד, או שאתם מובילים. אותו דבר בלימודים, זה בול אותו דבר. גם אותו דבר בצבא, אבל נשים רגע בצד הצבא. קמתם בבוקר, אין לכם היום בית ספר, אתם אמורים ללמוד המבחן. אתם לומדים בצד, פותחים, מסתכלים, וואטסאפ, אס-אמס, פייסבוק, או שאתם ממושמעים, אתם רציניים, קיבלתם משימה, אתם מתכננים אותה, אתם עושים אותה כמו שצריך. זה נשמע מצחיק, אבל כמו לוחמים. אותו דבר באימון, 6 על 6, אנשים שעומדים על הקו. אומרים להם 6 על 6, אתה יכול לרוץ קצת קלה, אף אחד לא ישים לב. אף אחד לא ישים לב. תרוץ, יצא קלה, תיגע, תחזור, אולי יעלה את הדופק ב-20 פעימות לדקה, לא יותר מזה. אף אחד לא ראה אותך, אף אחד לא יבחן אותך, אף אחד לא ישפוט אותך, וזה אתם מול עצמכם. זה מה שאתם מרוויחים. זהו, זו הנקודה שרציתי להעביר. אני רוצה שתבואו לאימון הבא, אני לא אהיה אתכם פה. ותבואו לאימון הבא, תזכרו את שתי הנקודות האלה. הדבקות במטרה, איך שאתם ניגשים למשימה והמשמעת, הזמן שלכם עם עצמכם לבד. אם אתם באמת עושים את הכל כדי להצליח או לא. אם אתם באמת עושים את הכל כדי להגיע לפה כל אימון, עם החולצה, בלי תירוצים. לא, יש לי ללמוד, אין לי ללמוד, זה ברור, המבחן המתמטיקה, אני יכולתם לדעת התאריך כבר לפני שנה. צריך לתכנן, צריך לעשות, להיות רציניים, להיות מקצועיים, וככה עומדים במשימה.